כדי לחשב את מחיר איגרת החוב ואת מח"מ איגרת החוב, בנינו פה טבלת עזר, שבטבלת העזר רשמנו את תזרים המזומנים הצפוי של איגרת החוב, ואת הזמן לפדיון שיש לנו מתזרים לתזרים, ההיוון, וגם בסך הכל את המבנה של חישוב גם המחיר וגם המח"מ. אז נתחיל עם תאריכי תשלום. אז נתון שביום 26/2014, זה היום שנתון לנו שבו שיעור התשואה של איגרת החוב הוא 7.2. נתון לנו שהאיגרת משלמת ריבית כל רבעון, כלומר, הרבעון הבא שהאיגרת תשלם זה יהיה 25/8/2014, כיוון שהאג"ח הונפקה ב-25 לפברואר 2011, אז כל רבעון, 25 למאי, 25 לאוגוסט, 25 לנובמבר, אלה תשלומי הריבית. אז תשלום הריבית הבא הוא יהיה 25/8/2014, לאחר מכן 25 לנובמבר 2011, לאחר מכן 25 לנובמבר לפברואר 2015, 25 לחמישי 2015 וכך הלאה, עד למועד הפקיעה שהוא 25 לפברואר 2017. עכשיו האג"ח משלמת ריבית של 5.4% שנתית מחולקת ב-4. אז אם ניקח את ה-5.4, נכפיל אותו ביתרת הקרן. שימו לב שב-25/8/2014 יתרת הקרן שיש לנו היא רק 75. זו יתרת הקרן, כיוון ש-25 מיתרת הקרן כבר נפדתה בפברואר 2014, לכן יתרת הקרן שנותרה היא רק 75, אז אנחנו צריכים לקחת 5.4 מתוך 75, וגם אנחנו צריכים להוריד את המס מתוך התשלום ריבית, ואז אם נחלק את 5.4 כפול 75 כפול 0.75 ב-4, נקבל שסכום התשלום הוא 0.76. כלומר, הריבית נטו לאחר מס ברבעון הראשון היא 0.76, ברבעון השני היא 0.76, ברבעון השלישי, שזה 25 לפברואר 2015, שזה בדיוק 3 שנים ממועד ההנפקה, 4 שנים ממועד ההנפקה של איגרת החוב, יש לנו גם תשלום נוסף של קרן של 25, אז בסך הכל תשלום קרן וריבית זה 25.76. עכשיו הריבית שמשולמת היא תשולם רק על 50, רק על היתרה של 50, ולכן אנחנו נעשה את החישוב של 50 כפול 5.4% כפול 0.75 לחלק ל-4 יוצא 0.51. זה תשלום הריבית לכל רבעון במהלך השנים של 2015. ב-2016 יש לנו עוד פירעון של קרן, 25, ושוב יתרת הקרן פוחתת ל-25, לכן גם תשלומי הריבית יורדים ל-0.25, שזה יוצא 25 כפול 5.4% כפול 0.75 לחלק ל-4. אז תשלומי הריבית הולכים ופוחתים, כיוון שתשלומי הקרן הולכים ויורדים משנה לשנה. הזמן לתשלום, המועד, מהמועד של 26/6/2014 ועד 25/8/2014, יש לנו 60 ימים. אז ה-60 ימים זה הזמן לפדיון במונחים שנתיים, זה יוצא 0.1644. ושוב, אנחנו נוסיף 60 ימים לרבעון, נקבל שבסך הכל ב-25 לנובמבר 2014 בתשלום הבא, יש לנו עוד 152 ימים, ואחר כך עוד 244 ימים, 333 ימים, כלומר, יש לנו פה את חישוב הימים בכל מהיום, מה-26/6/2014, ועד למועד התשלום הקרוב. עכשיו אנחנו יכולים להפוך את זה למונחים שנתיים, אז הימים חלקי 365 ימים בשנה ייתן לנו את הזמן לתשלום בשנים. עכשיו אנחנו צריכים, זה התשלום
לצורך, זה אותו התשלום שמופיע לנו כאן. עכשיו אנחנו צריכים להוון את התשלום הזה. 76 לחלק ל-1.072 בחזקת 0.1644, כלומר בחזקת הזמן לתשלום, נותן לנו שהערך המהוון הוא 0.75. אותו דבר כאן, 0.76 לחלק ל-1.072 בחזקת 0.4164 ייתן לנו 0.74. ושוב, 25.76 חלקי 1.072 בחזקת 0.6685 ייתן לנו 24.59. התשלום האחרון למשל, 25.25 לחלק ל-1.072 בחזקת 2.67212 ייתן לנו שהתוצאה היא 20.97. אם נחבר את כל הסכומים האלה של הסכום המהוון לתשלום, נקבל את מחיר איגרת החוב שהוא 71.82. אז מחיר איגרת החוב 71.82. מהו המח"מ? כדי לחשב גם את המח"מ, אנחנו צריכים להכפיל עכשיו את הסכום לתשלום המהוון כפול הזמן לתשלום, שזה 0.1644 במונחים שנתיים, אז 0.1644 כפול 0.75 יוצא 0.12, ושוב 0.4164 כפול 0.74 יוצא 0.31, ו-0.6685 כפול 24.59 יוצא 16.44, והמכפלה של זמן לתשלום כפול סכום התשלום המהוון ייתן לנו את העמודה האחרונה. נחבר את כל המספרים של העמודה האחרונה, נקבל 113.828. 113.828 חלקי 71.82 נותן לנו את מחיר המח"מ, את המח"מ בשנים, שזה יוצא 1.58. אז התשובה של א', מחיר של איגרת החוב 71.82, ומחיר המח"מ לשנים, או הערך של המח"מ לשנים, הוא 1.58.